זה, כי מלא המשוגעים שורים אל אלוהים. בסדר, אז מתווכחים איתו, אומרים לו, יש, אין, יש, אין, יש. אבל מישהו פה אומר לך, רגע, אבל יש פה שאלות רציניות, שאין להם תשובה בשכל. ואתה יש לך שכל, איך תסתדר איתם? וזה מתחיל להלחיץ אותם, למה? כי בתוכם יש את האפיקורסות. ולכן, מפריע להם שמישהו אומר אדם דבר אפיקורסות, כי בן אדם, רבי נחמן אמר, מי שיש לו שכל אמיתי, לא מפריע לו שמדברים לו דבר אפיקורסות. מהרבה סיבות זה לא מפריע לו. אחת מהסיבות שזה לא מפריע לו, כי מצד האמת, כל האפיקורסות בעולם זה בכלל אמונה. אם היה לבן אדם שכל אמיתי, הוא היה מבין שכל האפיקורסות בעולם זה בכלל דיבורי אמונה הכי גדולים בעולם. אבל ברגע שהאדם עצמו, הוא עצמו לא מספיק מאמין, לא מספיק מכיר את אלוהים, אנחנו נגד אמונה, כן? שאני אומר מאמין על דרך משל. כוונה, בשפה שלו הוא לא מספיק מאמין, בשפה שלי הוא טיפש. הוא סובל כי הוא מאמין. אם היה לך שכל, לא היית מאמין, היית מכיר את אלוהים בלי להאמין בו. אלוהים לא מאמין בעצמו, אלוהים מכיר את עצמו, לא צריך להאמין בעצמו. האדם צריך להכיר את אלוהים כפי שאלוהים מכיר את עצמו. מה זה להאמין? אלוהים מאמין בעצמו, אלוהים מכיר את עצמו, אלוהים מכיר את עצמו, יודע את עצמו. תדע את אלוהים כפי שאלוהים יודע את עצמו. אין פה שום עניין של אמונה. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל זמן שבך יש רע, אז מישהו יכול להוריד אותך בדרגה הרוחנית שלך, וזה סימן שאתה לא באמת צדיק. ולכן רבי נחמן אמר, רק מי שתיקן את הרע בשורשו, רק הוא יכול לרדת לתוך הצינורות של הרשע ולהוציא מתוך גרונו חי בלה והקרע, ומתוך בית הבליעה שלו להוציא החוצה את הדברים. אבל אם אתה עצמך לא מסוגל להגיד גרע בן הדסיתנה, אם אתה לא מסוגל להגיד לרע שאתה לא רואה אותה מילימטר, אז אתה עצמך, החיים שלך עדיין לא מספיק טובים. כן? כי אם היית בשכל העליון, אז אתה מכיל בתוך החתרה. אין לך שום בעיה. איך הצדיק האמיתי מכיל בתוכו את הרע? אנשים לא יודעים, מבינים את זה, כן? איך הצדיק האמיתי מנצח את היצר הכי גדול בעולם? מה רבי נחמן אומר? אצל הצדיק האמיתי, היצר רע שלו זה מלאך קדוש ממש. מה זה קדוש? מה זאת אומרת מלאך קדוש? מאוד פשוט. אנשים זה נראה להם אולי משוגע, כן? אבל מאוד פשוט. אצל הצדיק האמיתי, איך הוא מתמודד עם כל הדברים הרעים בעולם? הוא פשוט מבין שהם טובים. זה כל הסיפור כולו. זה כל הסיפור. הוא מחובר לשורש, בשורש הכל טוב, וזה נגמר הדיון. כאשר אתה מחובר לשורש, הכל טוב. אז הכל טוב, אז מה השאלה בכלל? יצר הרע, יצר הטוב, זה הכל בלבולי מוח. בשורש הכל טוב, מה אתה מבלבל את המוח? אתה לא מבין שזה מלאך קדוש? קדוש זה טוב, טוב קדוש, תורן א', אותו דבר, לפני הבריאה היה כולו קדוש, כולו טוב. אם אנחנו רואים על יצר שהוא קדוש, פירושו שאנחנו מסתכלים עליו בפרספקטיבה שמעל הזמן, מעל הזמן, גם היצר זה טוב, אז אין לך שום בעיה. אבל הכסילים שחושבים שהיצר זה רע, אין מה לעשות. ברגע שאתה רק מתחיל לקרב אליהם את היצר, מתחילים ללחץ. בין כך ובין כך ובין כך, הפואנטה פה מה שרבי נחמן בא להגיד, אם יש לך חיים טובים, איך לבדוק? האם אתה מסוגל לעזור לאלה שהחיים שלהם רעים ברמה הרוחנית? האם אתה מסוגל לקחת את האדם הדיכאוני ביותר בעולם, ברמה התיאורטית אפילו, נניח שאין דיכאוני כזה, קח את הדיכאון הכי גדול בעולם, האם אתה מסוגל לגשת לדיכאון עצמו בכבודו ובעצמו ולהפוך אותו לשמחה? ששון ושמחה ישיגו ונשו יגון והנחה. האם אתה מסוגל לקחת את היגון ואת ההנחה ולהפוך אותם לששון ושמחה? או שאתה רק מסוגל למצוא בהם את הנקודות הטובות ולהגיד, לא, אתם רעים, אבל יש בך נקודה טובה, כן? אתה מסוגל את הרע עצמו להפוך אותו לטוב? אתה מסוגל להסתכל על הרע מנקודת מבט לפני שהוא היה רע? אתה מסוגל להסתכל? כי אם לא, אז גם אתה לא מסוגל לעזור להם, וגם החיים הטובים שלך התקלקלו. בכל מקרה, הפואנטה פה, המבחן של החיים הטובים, המבחן של האמת, המבחן של השכל וכו' וכו', זה עד כמה אתה מסוגל להכיל את הקונטרסט, את ההפך שלך. אם אתה חכם כל כך גדול, נראה אותך גורם למשוגע הכי גדול בעולם להיות הכי חכם בעולם. אתה מסוגל? נראה. אם אתה חי ממש טוב, נראה אותך גורם להוא שחי ממש רע. ברמה הנפשית, הכי מדוכדך, הכי זה, לגרום הוא שהוא ירגיש טוב. אתה מסוגל? כי אם לא, אתה לא חי טוב. כי אם לא, זה אומר שבתוכך עדיין לא תיקן את הרע. זה העניין. ועכשיו נמשיך את הסיפור. והלכו העשירים הנ"ל שלו אל אותו המדינה. וגם אני הלכתי עמהם.
אז העשירים, אותה מדינת עשירים, הלכו עכשיו לאותה מדינה שיש להם שמה שהתקלקל להם מהטעם, הריח והמראה, והלכו אליהם. וגם אני הלכתי מהם, גם אני הקבצן החרש, גם אני הלכתי איתם. וגם בדרך הילוחם היו חיים גם כן כל אחד ואחד חיים טובים שלו, כי היו להם אוצרות כאן, ובינתיים החיים טוב. כשבאו סמוך למדינה, איך שאותם עשירים מתחילים להתקרב קצת, עוד לא נכנסו למדינה, רק מתקרבים סמוך למדינה, התחיל להתקלקל גם אצלם הטעם ושאר הדברים, והרגישו בעצם שנתקלקל אצלם. זאת אומרת, ברגע שהפסיכולוג, ברגע שלוקחים את הפסיכולוג ומאשפזים אותו, לבית משוגעים, דהיינו, אומרים לו, טוב, מעכשיו אתה צריך להתחיל לטפל במשוגעים. ערב בוקר בצהריים, באנשים חרדתיים, באנשים דיכאוניים, באנשים מתוסבכים, באנשים משוגעים, על כל הראש. מה הפסיכולוג מרגיש? שמתחיל להתקלקל אצלו הטעם ושאר הדברים, מתחיל לקלוט שגם אצלו משהו מתחיל להשתבש במנגנון. והרגישו בעצם שנתקלקל אצלם, וזה בחינה אחת עם מה שרבי נחמן מספר בהמשך על הציפורים, שברגע שהם רק התקרבו לשמוע את הצעקת הציפורים, רק התקרבו, זה כבר עשה להם כאבי אוזניים, כן? לא רק שהם לא הצליחו להיכנס פנימה, הם רק אפילו במרחק כבר התקלקל להם. זאת אומרת, ברגע שה... פסיכיאטר רק חושב על החרדה הגדולה, הוא כבר נכנס לחרדה. כבר נזכר שיש חרדה, זה גם מכניס אותו לחרדה. ולכן מה הם עושים? הם מתפטרים, הם חברו לך, קח כדורים, קח כדורים, למה? כי אין להם פתרון. איזה פתרון הביאו לך? לעצמם לא יכולים לעזור, הם יעזרו לך? איך יעזרו לך? רק מי שפתר את החרדה שלך בתוכו, רק הוא יכול לעזור לך. רק מי שאל את החרדה שלך, בעוצמה שלך, בכאב שלך, בדיכאון שלך, בייאוש שלך, בתסכול שלך, בעצבים שלך, בפחד שלך, בלחץ הנפשי שלך, ויצא מזה בכוחות עצמו, רק הוא יכול לעזור לך. אחרת, לעצמו הוא לא יכול לעזור, אז איך הוא יעזור לך? אבל אמרתי להם, ואז הקבצן אחרי שאמר להם, אם אתה שעדיין לא נכנסתם אצלם, בוא נתקלקל אצלכם, אתה, ואיך יהיה אם תיכנסו לשם? אמר להם, הקבצן אחרי שאתם רואים, אתם עוד לא נכנסתם למדינה. אתם עוד לא נמצאים פה שבוע, ואתם כבר מתחילים להילחץ. ומכל שכן, ומה יהיה אם תיכנסו לשם? מה יקרה אם עכשיו אתם תגידו, מה יקרה אם הפסיכיאטרים בעולם שלנו החליטו שהם רוצים באמצעות צורת חשיבה לעזור לכל האנשים המשוגעים בעולם? מה יקרה? מאוד פשוט, בתי המשוגעים יתמלאו בכמות כפולה של אנשים. זה הכל. למה? כי הם לא מסוגלים לעזור, איך הם יעזרו להם? מה, איך אני יודע שהם לא מסוגלים? כי הם היו מסוגלים, היו עוזרים, אבל לא עזרו, זרקו אותם לבתי משוגעים, למה? כי הם לא מסוגלים. אבל אם הם יגידו, אנחנו בכל זאת רוצים לעזור, ומה יקרה? אז הבתי משוגעים יהיו מלאים מאוד משוגעים. מה יקרה אם הפסיכולוגים ינסו לעזור לכל האנשים החרדתיים שבאים אליהם, בלי לתת להם כדורים? מה יקרה? או אנשים מדוכאים, מה יקרה? יהיו עוד יותר אנשים חרדתיים, עוד יותר אנשים מדוכאים, למה? כי הם לא יודעים לעזור להם. איך אני יודע שהם לא יודעים לעזור להם? כי הוא יודע שהם נותנים להם כדורים. אם היו יודעים לעזור, למה נתנו כדורים? סרוטונין, כל מיני סיפורים מספרו לך, כמו שהדתיים מספרים ישנם עד כיסוף, הם מספרו לך על סרוטונין. לא אומר שם סרוטונין, כן, יש, נכון, הכל נכון, אבל תכלס, למה אתה לא מסוגל לעזור לבן אדם הזה בטיפול רגיל? למה אתה צריך עכשיו להתחיל לסמם אותו עם סמים? למה? כי אתה לא יודע איך, יפה, אז תגיד שאתה לא יודע איך. זאת אומרת, שגם אתה אם לך היה את זה, גם אתה לא היית מסוגל לטפל בזה. נכון? ולכן, אם עכשיו כל הפסיכולוגים ינסו לעזור לכל האנשים הלחוצים, אם עכשיו זה מה יקרה, יהיו עוד יותר אנשים לחוצים בעולם. ומכל שכן, איך תוכלו להושיע אותם? ולקחתי לחם ומים, לקחתי לחם שלי ומים שלי ונחתי להם, והרגישו בלחם ומים שלי את כל הטעמים וכל הריחות וכולי, ונתקן מה שנתקלקל אצלה. מה זה הלחם והמים? מה זה הקבצן אחרי שאומר, מה עשיתי? לקחתי את הלחם והמים שלי, נתתי לאותם עשירים שהתחיל להתקלקל אצלם הטעם והריח, וזה גרם להם להרגיש את כל הטעמים בעולם, ותיקן את כל מה שקלקל אצלם. מה זה אומר פרקטית? הלחם והמים כמובן זה שכל, כמו שהקבצן הביא להם לחם לאכול, לכוונה שכל, בסיפור על הבעל תפילה, שהוא נתן להם לאכול במאכל, להריח את המאכלים, הכוונה שכל, תובנות, הסגור, זה נקרא לחם הנצועה. נתתי להם קצת לחם ומים, נתתי להם קצת שכל בקודקוד, מהשכל של האחדות, ותיקן אצלהם את כל, את כל הקלקולים. אצל אנחנו עכשיו מדברים את הקבצן החרש, תיקן את הקלקולים של אותם עשירים שניסו לעזור לאותה מדינה שהיה להם בעיות.
אל בני המדינה הנעל, היינו המדינה שהיה שם הגן הנעל, התחילו לפקח על תיקון המדינה שהתקלקל אצלם הטעם וכולי כנעל. זאת אומרת, אותו מדינה, שהיה להם שם ועוד במדינה, שהכל השתבש להם, התחילו להגיד רגע, מה אנחנו עושים? איך אנחנו פה פותרים את הבעיה? שזה בעצם מרמז לכל אחד ואחד שיש לו בעיות בחיים, והוא מתחיל לבדוק, רגע, מה קורה? איך אני יוצא פה מבלגן שיש לי בחיים? ונתיישבו, חשבו, מה חשבו? היות שיש מדינה של עשירות, ונראה להם שהגנני שלהם שעבד, שעל ידו היה להם חיים טובים, הוא משורש אחד עם בני אותם מדינה של עשירות, ששם גם כן חיים טובים. על כן היה הצטה, משלוח אל אותו המדינה של עשירות, הם בוודאי השאירו אותם, וכן עשו. מה עשו אותם אנשים שבאותה מדינה שהתקלקל להם הטעם והריח? אמרו, רגע, פעם היה לנו חיים טובים. הם שם העשירים האלה חיים טובים. כנראה שהגנני שלנו שלח לאיבוד, כנראה שהוא שלח לאותה מדינה של החיים הטובים. אם אנחנו נלך לשם, אולי נביא משם את הגנני, ואם לא נמצא, אולי נביא גנני אחר, כן? מה הכוונה פה? מה הכוונה? הכוונה היא שהם בטעות חשבו שהחיים הטובים שלהם במה תלוי, בכסף, בכבוד, וכו' וכו'. הם חשבו שהחיים הטובים, הם קלטו שרע להם. ומה הם אומרו? אתה יודע למה רע לנו? כי אין לי מספיק כסף, כי אין לי ככה, כי אין לי ככה, כי אין לי ככה. זה נקרא שהם רצו לשלוח, שהם חשבו שהגנני שייך למדינה של העשירות. הם אמרו, טוב, אם אני רק ארוויח כסף, אם אני רק אקח עכשיו איזה יועץ כלכלי, שיעץ לי מה לעשות, אם אני רק אקח איזה רופא שירפא אותי, אם אני רק אקח איזה משהו שיעזור לי, חיים שלי יותר טובים. ושלחו שלוחים, שזה מרמז על כל אחד ואחד, שהחיים שלו קשים, ואז הוא חושב, אומר, אם אני רק ארוויח עוד כסף, אם אני רק יקנה את הזה, אם אני רק אשיג את הזה, יהיה לי יותר טוב. זה נקרא שאותה מדינה שהיה להם חיים רעים, חשבו שהגנני נמצא במדינה של העשירות. זה בדיוק אותו בחינה, שהאדם שיש לו חיים רעים, חושב שהגנני, מי יכול לעשות לו חיים טובים? המדינה של העשירות, העושר יכול לעשות לו טוב. ושלחו השלוחים על אותו המדינה של השירות, והלכו השלוחים ופגעו בהם. היינו שהשלוחים פגעו בנו אותה המדינה עצמה, כי הם רוצים ללכת אצלם, ושאלו את השלוחים לכאן אתם הולכים, ושאם אנחנו הולכים לאותו מדינה של השירות שהשאירו אותנו, ואז, בקיצור, אותה מדינה, שלחו שליחים לאותה מדינה של השירים. בדרך, הם פוגשים אנשים, את מי פוגשים? את אותם האנשים העשירים שהולכים עם הקבוצן החרש להושיע את המדינה הזאת של המדינה הדיכאונית. אז אומרים לו, איפה אתם הולכים? אומרים להם, אנחנו הולכים עכשיו למדינה של העשירים שיושיעו אותנו. ענו ואמרו, אנחנו בעצמנו בני אותה המדינה של השירות, ואנחנו הולכים אצלכם. אז בני המדינה של אז העשירים שנמצאים בדרך עם הקבצן החרש לעזור למדינה הזאת, שיש להם בעיות, אומרים לשליחים של אותה מדינה, תקשיבו, אתם הולכים אלינו, ואנחנו בכלל בדרך אליכם, לעזור לכם. אמרתי אני להם, היינו החרש שמספר, אמר להם, הלא אתם צריכים אליי, כי אתם לא תוכלו ללך לשם להושיע להם. כנל. על כן, אתם תישארו כאן, ואני אלך עם השלוחים להושיע להם. ואז הקבצן החרש אומר, תקשיבו, אתם לא יכולים לעזור להם. הרי ראיתם שרק ברגע שניסיתם להתקרב אליהם, כבר תראו מה קרה לכם. אז איך תעזרו להם? לכן, כמו שאתם צריכים את העזרה שלי, גם הם צריכים את העזרה שלי. ולכן אתם תישארו פה, ואני אלך עם אותם שלוחים לעזור להם. הקבצן אחרי שאומר, רק אני חי חיים טובים באמת, שיכולים לעזור לאותה מדינה. אבל אתם לא באמת חיים חיים טובים, ולכן אתם לא יכולים לעזור לאותה מדינה, ולכן תחכו פה, ואני אלך להושיע את המדינה שהתקלקל להם המראה תמריח.